אני רוצה לצטט ציטוט שגם הביאה דברים בשם אומרם, המרואיינת שלנו, שתכף נגלה מי היא. אם אדם שואף לחיים צודקים, המעשה הראשון שלו צריך להיות התנזרות מפגיעה בבעלי חיים. מי אמר את זה? אלברט איינשטיין. כן? כן. היא המרואיינת הבאה שלנו? לא. אוקיי. אמרתי שהיא הביאה את דבריו של איינשטיין בשם אומרם. והסיבה שאנחנו מזכירים שוב את נושא בעלי החיים, זה מפני שביום חמישי הקרוב, המחנה הציוני, תעמולה, מזמין אתכם לערב בנושא חקיקה למען בעלי חיים בדיזינגוף סנטר, יום חמישי 12 במרץ, יום חמישי הקרוב, 6:45 בקולנוע לב בדיזינגוף סנטר. ולכן נמצאת איתנו על הקו יעל כהן פרן. שלום יעל. שלום. עכשיו אנחנו גם שומעים. אני לא שמעתי אתכם כל הזמן. אז אני אציג את הנושא, את יודעת, אני אפילו הקראתי את הציטוט שהעלית של אלברט איינשטיין בעניין הכנס שעוסק בחקיקה מגנה על בעלי חיים ביום חמישי הקרוב. נכון. ספרי לנו. תראה, קודם כל נספר טיפה על עצמי. על הפעילות שלך בתחום. כן. תראה, קודם כל אני הנציגה הסביבתית במחנה הציוני. אני הצטרפתי למחנה הציוני כיושבת ראש התנועה הירוקה שחרתה על דגלה, ועכשיו המחנה הציוני חורט על דגלו את נושא הסביבה והקיימות וההגנה על בעלי החיים, חיות הבית, חיות המשק, חיות הבר, כחלק מהסביבה שלנו. ואני באופן אישי גם צמחונית הרבה מאוד שנים, ואני מנסה לקדם את התחום הזה. אני מודה שאני בעשייה הסביבתית חברתית שלי יותר עסקתי בתחומים של אנרגיה, של סביבה, של שמירה על שטחים פתוחים, אבל נושא בעלי החיים והזכויות שלהם הוא בהחלט אחד הנושאים המרכזיים שאני הולכת לקדם בכנסת הבאה, ולכן גם אנחנו מארגנים, אני מארגנת עם שותפיי במחנה הציוני את הכנס הזה, שרבים מהם גם פעלו ופועלים ויפעלו בנושאים האלה. בעצם יש כמה תחומים מאוד מרכזיים שצריך לשים אותם על השולחן. קודם כל, חיות המשק והתעללות בבעלי חיים שהיא פשוט יומיומית. עצם הדרך שבה הם מובלים ומגודלים בצפיפות רבה, שגורם באמת צער בעלי חיים לא נאכף שם, ויש כאן בעיה רצינית של אכיפה של הרשויות, בגלל שיש כאן ניגוד אינטרסים. כן, ניגוד אינטרסים מוכר. מובן ומוכח ובחוק שאחראי עליו משרד החקלאות, שהאינטרסים של החקלאים הם אלה שעומדים נגד עיניו, ואנחנו כבר בכנסת הקודמת, אני לא הייתי שם, אבל התנועה בראשות ציפי לבני ואמיר פרץ כשר הגנת הסביבה מאוד ניסו להעביר את הסמכויות לנושא, לחוק צער בעלי חיים, למשרד הגנת הסביבה, ונתקלו בהתנגדות עזה ממי שהיה שר החקלאות, ממפלגת ישראל ביתנו, ובסופו של דבר זה לא עבר. אנחנו נדאג לכך שזה לא יקרה שוב, שזה יעבור ושזה יהיה בסמכות ויקבל גם שיניים, יקבל של סמכויות אכיפה ותקציבי אכיפה, כי באמת זה לא יכול. אנחנו כולנו היינו עדים להתעללות קשה, תחקירים שיצאו בזמן האחרון בשנתיים האחרונות. זו המטרה הראשונה אם אני שואל אותך איפה את רוצה להיות עכשיו, סוף קדנציה, עוד 4 שנים או שנתיים, כנהוג במחוזותינו, מה הדבר הראשון שאת רוצה לספר לנכדים לכשיהיו? מה ההישג הכי גדול שאת רוצה בסוף הקדנציה הזו? תראה, קודם כל, לטובת בעלי החיים. כן, זהו, אני גם עוסקת בעיסוק בנושאים אחרים שקשורים לשטחים פתוחים והחופים ושמירה על שטחים פתוחים ועל החופים ובאנרגיה נקייה, ובאמת בנושאים של בעלי חיים. תראה, אי אפשר לבוא ולדרוש מאנשים בואו תהיו צמחונים, בואו תהיו טבעונים, אבל אפשר לבוא לחנך את הדור הצעיר לחמלה על בעלי החיים. זה צריך להיות חלק מתוכניות לימוד. אפשר וצריך וחייבים לאכוף את חוק צער בעלי חיים, כי אותם בעלי חיים שאוקיי, מגודלים לשחיטה, ולי באופן אישי קשה עם זה, אבל לפחות שלא יתעללו בהם ושלא יעברו מסכת של איסורים ועינויים בלתי נסבלים. נושא אחר מעבר להכפפת צער בעלי חיים למשרד הגנת הסביבה, זה עניין מאוד מאוד גם כן קריטי
עלה בחודשים ובשנה האחרונה של מסעות הסבל הנוראים של עגלים בעיקר, גם כבשים, בתנאים נוראים במשך שבועות רבים באוניות מאוסטרליה, משלוחים החיים. ובאמת היה כאן איזשהו שינוי שנעשה בממשלה האחרונה, לצערנו, שרק הוריד מכסים והגדיל את כמויות הבקר שמובלים. נכון. וזה פשוט נורא. צריך להבין שיש איזשהו טווח שבו צריך לפעול, כאילו אי אפשר לבוא ורק לשם הורדה של מחירים וכולי, לגרום להתעללות וסבל נוראיים, למיותרים, לבעלי חיים. אנחנו במקום רע מאוד גם עולמית, בהקשר הזה. אוקיי, אז אנחנו נמשיך, אנחנו תמיד שמחים, לא אכפת לנו מאיזה כיוון זה מגיע, אבל שיש נציגים לבעלי החיים בכנסת, אנחנו תמיד מרוצים. תודה רבה ובהצלחה. בהצלחה רבה. תודה רבה, ואני רוצה רגע לנצל את הבמה להזמין אנשים לכנס שלנו, ביום חמישי ב7 בערב. עשיתי את זה בשבילך. תודה רבה, נהדרת, תודה לכם. להתראות, תודה. כל טוב, תודה.